שלום לכולם, אני היום במפגש מספר 4 בנושא של אופציות בסדרה שלנו. אני מזכיר שאם אתם רוצים להבין כל שיעור, חייבים לחזור על השיעורים הקודמים, כיוון שיש רצף הבנה ושימוש במושגים, כדי שנוכל להשתמש ולעשות את השיעורים בנויים אחד על השני. אז היום אני ממשיך עם הנושא של אופציית פוט, ואני לוקח לדוגמה את מניית NVIDIA, שנסחרת היום במחיר של $183. אז מתי אני קונה אופציית פוט? אני קונה אופציית פוט אם אני מאמין שמחיר המניה של NVIDIA הולך לרדת, נניח בשנה הקרובה. אז אם אני מאמין שמחיר המניה הולך לרדת, ואני מאמין שמחיר המניה ירד נניח $100, שזה שיעור ירידה עצום, אז אני יכול לקנות אופציה שתיתן לי את הרווח במידה ומחיר המניה אכן ירד כמו שאני חושב. אז קונה אופציית פוט מאמין שמחיר המניה הולך לרדת. אז בואו נעשה סימולציות. נניח שהיום אני קונה אופציית פוט על מניית NVIDIA לחודש מרץ 26. אז אני קונה פוט לחודש מרץ 26 במחיר מימוש של $160. מה זה אומר? שאם מחיר המניה של NVIDIA יורד מתחת $160, אני מתחיל להרוויח על האופציה. אבל אם המחיר של מניית NVIDIA עד סוף מרץ 26 יהיה גבוה מ$160, אני אפסיד את הפרמיה שרכשתי. אז בוא נניח שהפרמיה של אופציה על מניית NVIDIA לחודש מרץ 26 עולה $22. זה המחיר. אז מה שקורה מבחינת החישוב, אני משלם $22, קונה האופציה, משלם $22, קונה, משלם $22. אם מחיר המניה עד סוף חודש מרץ 26 לא יורד, והוא מעל $160, כלומר לא יורד מתחת $160, שומר על הרמה שלו מ$160 ויותר, אני מפסיד את $22. כלומר, ההפסד שלי מקובע, ואני יודע כמה הפסדתי, $22. מתי אני מתחיל להרוויח? אני מתחיל להרוויח אם מחיר המניה מתחיל לרדת. הוא צריך לרדת באופן כזה שגם יחזיר לי את ההשקעה. אז בוא נניח למשל שמחיר מניית טבע שמחיר מניית NVIDIA ירדה ל$100 כפי שהיה בתחילת שנת 2025. אז אם מחיר המניה יורד ל$100, בוא נעשה את החישוב מה קורה לקונה אופציית פוט. אז קונה אופציית פוט מרוויח 160, זה מחיר המימוש, עליו הוא קנה את הביטוח. אז אנחנו נעשה כזה דבר, יש לנו 160 פחות 100, זה הרווח לפני עלויות, יוצא $60 למניה. נפחית מזה $22 את הפרמיה שהוא שילם, נקבל את הרווח שלו מהירידה, שזה יוצא $38. זה הרווח הסופי שלו כתוצאה מזה שהוא קנה אופציית פוט על NVIDIA ל-31 למרץ 26 במחיר מימוש $160.